ההזמנה לבוא ולנאום פה בכנס החשוב הזה אפשרה לי בפעם הראשונה להרהר בצורה עמוקה יותר בנושאים שאני עוסק בהם במשך שנים רבות, אבל הפעם אני אעסוק בהם מתוך הפריזמה, מתוך ההקשר הטבעוני. ולכן אני מודה לכם על ההזדמנות הזו, לטל ולרועי. אני חושב שכמו ברוב ההרצאות שלי, אני תמיד אוהב להתחיל מהסיפור האישי שלי, כלומר מהחיבור האינטימי שלי אל הנושא, ולכן אני אתחיל בקשר שלי, שהתחיל, הוא התחיל מזמן למעשה, המעבר שלי לטבעונות, אבל הוא היה הדרגתי, אבל לפני שנתיים זה קרה בצורה מוחלטת. ובראייה לאחור התחלתי מאוחר מדי. החיבור שלי לטבעונות, התחיל אחרי מחקר של 10 שנים ברוע האנושי בעידן המודרני. באופן ספציפי יותר, בחרתי לעסוק באירוע שאני סבור שיש בו משום מפתח להבנת הרוע האנושי בעידן המודרני, והוא השואה. המשיכה שלי לתחום הזה התחילה הרבה לפני שהתחלתי לעסוק בו באופן אקדמי. תמיד שואלים אותי מתי התחלת לעסוק בנושא הזה ולמה לעזאזל התגלגלת לנושא הנוראי הזה. אז יש כל מיני נקודות התחלה. האם זה היה הבחירה של ההורים שלי להעסיק מטפלת ניצולת שואה שתטפל בי בגיל 3, וכשהייתה מאכילה אותי בכפית הייתה מספרת לי סיפורים על איזשהו אדם נורא שהסבא ובאחותה תאומה נישואים כשהיו ילדות. קראו לו, ככה אני זוכר בבירור, בשם מוזר, דוקטור מנגלה. או אולי זה התחיל מאוחר יותר בחיים הבוגרים שלי, כשהתחלתי ללמוד קולנוע ונתקלתי במשפטו המפורסם של הפילוסוף הגרמני תיאודור אדורנו, לכתוב שירה אחרי אושוויץ זו ברבריות. כלומר, הרעיון שמשהו בשפה האנושית חרב באושוויץ, בעיקר לנוכח העובדה שהנאצים השתמשו במטאפורות לצורך שפת הרצח שלהם. כן? שירה כמעט, פתרון סופי, טיפול מיוחד, השאלה היהודית, כן? זה הכל מטאפורות, שירה של מוות. אנחנו עוד נחזור לאדורנו הזה, הוא יהיה מאוד רלוונטי. ולאחר מכן תובנות שהגיעו לי מספרה המטלטל של הפילוסופית היהודיה הגרמניה חנה ארנט על הבנליות של הרוע. בזמן שסיקרה את משפט אייכמן היא בחרה להתמקד לא בקורבנות המרוסקים, שלא הייתה בכלל שאלה בדבר הפשעים שבוצעו בהם, אלא דווקא היא עשתה איזה מין תנועת פן קולנועית כזאת והסתכלה על המקרבן, על אייכמן. מי הוא הבירוקרט הזה של הרצח ההמוני? מהו הפרופיל האישיותי שלו? איך הצליח לפעול בתוך מערכת של רצח המוני ושיטתי באורך בנאלי ושגרתי? איך יכול להיות שהוא לא היה סדיסט מופרע, כפי שסיפרו לי בבית הספר, אלא בעצם אדם נורמטיבי כמונו, שפעל בתוך מערכת בירוקרטית ממוסדת של רצח שיטתי? וגם תפיסתו המטלטלת של ג'ורג'ו אגמבן, פילוסוף האיטלקי, בספרו מה שנותר מאושוויץ, שם טען כי היצור המתמיד של חריגים מאפשר למדינה הריבונית לקטלג את חייהם של נתינים ואזרחים כחיים חשופים, הנתונים לשלטון החוק תוך שהם מוצאים מכלל הגנה שמספקת מערכת המשפט. את כל נקודות ההתחלה האלו חלקתי במשך שנים עם הסטודנטים שלי בקורס על שואה וקולנוע, אותו העברתי במשך שנים במכללת ספיר. זה היה קורס מרתק ומטלטל שתמיד העלה סוגיות מעניינות, עורר זעם ולפעמים גם התנגדויות, ועם זאת פתח את הסטודנטים לנקודות מבט אחרות וחדשות ואימת אותם בעיקר עם עצמם. הייתי שבע רצון מהאופן בו החשיבה הרדיקלית שלי מצליחה לעורר את הסטודנטים שלי לחשוב. כן, לחשוב. לא לחשוב שהם חושבים, אלא באמת לחשוב. ואז יום בהיר אחד פנה אליי סטודנט מבריק, אולי נסגיר את השם שלו אחר כך, ושאל אותי שאלה מאוד פשוטה וחריפה. שאל אותי, אתה לא חושב שכל מה שאתה מלמד אותנו, כל החשיבה הביקורתית הזאת על השואה, יכולה גם להיות רלוונטית בהקשר של שואת בעלי החיים? וואו. זה היה שוק, אחד השוקים הראשונים שלי. לא עניתי מיד, מכיוון שאני שונא לענות מהשרוול על נושאים שאני לא ממש בקי בהם. אבל שאלתי אותו מאיפה הוא הגיע לזה. והוא אמר לי, אני אשלח לך לינק להרצאה של אחד, גרי יורובסקי. אבל בבקשה תצפה בו מההתחלה ועד הסוף, אל תריץ קדימה, הוא אמר לי. והבטחתי לו שככה אני אעשה. וישבתי במשרד מול המחשב והקשבתי להרצאה של הבחור הזה, יורובסקי, שלא הכרתי אותו אז, והייתי מרותק, מאופנת, מזועזע, ובעיקר נבוך ומת מבושה. איך לא ידעתי? הרי בכל רגע נתון יכולתי לדעת.
בעידן המידע האינסופי ברשת, אין נושא שאי אפשר להשיג עליו מידע. אולי בחרתי שלא לדעת. כן, בחרתי שלא לדעת. הרי אני יודע מה זה בית מטבחיים ופס ייצור של בשר. אבל גם הרבה דברים לא ידעתי אז, כמו באיזה מחיר נורא מגיעים אליי החלב, הביצים ועוד מזונות רבים מהחי. כנראה שגם אני בלעתי את מה שהסוציולוג זיגמונד באומן, ואני ארחיב על זה בהמשך, מכנה גלולת שינה מוסרית. הדבר המדהים הוא שמהרגע של הידיעה הבלתי מעורערת בנוגע לעינוי ולסבל של בעלי החיים, חלפו עוד כמה שנים טובות עד שהתעוררתי באמת. יכולת ההדחקה האנושית הנוגעת לסבלו של האחר היא מנגנון רב עוצמה שאסור לזלזל בו. רק אחרי שסיימתי את הסרט שלי שעסק ברודולף הס, מפקדו של מחנה השמדה אושוויץ, זה קרה. מעניין שהשאלות שגרמו לי ליצור את הסרט היו בדיוק אותן שאלות ששאלתי את עצמי ואת הסטודנטים שלי במשך שנים. האם לאדם יש בחירה אמיתית וחופשית בין הערכים האנושיים והמוסריים שבו לבין מילוי תפקידו בחברה, בה הוא חי, ומה קורה כששני היסודות האלה מתנגשים ויוצרים קונפליקט? איזה צד מנצח ולמה? מה היה קורה לכל אחד מאיתנו אם היינו בסיטואציה דומה לזו של הס? האם גם אנחנו היינו יכולים להפוך להיות מפלצות? וגם אם כן, האם יש לנו אומץ לומר זאת, להודות בכך? ומה זה אומר עלינו? אני זוכר שהייתי עם הסרט בפסטיבל בהונג קונג ואחר כך בגואה, וכל אותה נסיעה שאלתי את עצמי, האם אתה יכול להציג סוגיה כל כך מורכבת מבלי לבחון לעומק את עצמך? איך אתה יכול לעשות סרט על מי שבחר באופן מודע ברע בכדי להרוויח בטווח הקצר עבודה, מעמד חברתי, חיי נוחות? הרי אתה בעצמך לא עומד בקיום הערכים האלה שאתה מדבר עליהם. המפגש שהוא עם הסטודנט שלי הדהד בי שוב, הפעם בעוצמה עוד יותר גדולה. והמחשבות היכו בי בחוזקה, הרי אורח החיים הכי בסיסי שלך מבוסס על רצח ועינוי של מי שהחברה שאתה חי בתוכה הגדירה כחריגים. כלומר, מי שחייהם חשופים תוך שהם מנוצלים, תוך שהם מוצאים מכלל הגנה שמספקת מערכת המשפט. כשחזרתי מהמסע למזרח, הפכתי לטבעוני בין יום. החלטה עקרונית וחד משמעי, לא צמחוני, אלא מיד טבעוני ב-100%, והגוף נכנס לשוק מיידי, ויש כאלה בוודאי שמכירים את זה, אבל זה לא נורא, מסתדרים. זה היה צעד קטן מאוד עבורי, וצעד ענק בדרך לשחרור בעלי חיים. כאשר נגמרה הדחקה בנוגע לסבלם של בעלי חיים, פתאום נזכרתי שוב באותו אדורנו, במשפט שאף פעם לא הבנתי למה הוא קשור לנושא הזה, וכנראה שגם את המשפט הזה הדחקתי. והמשפט הולך ככה, אושוויץ מוקם מחדש בכל יום שבו מתבונן מישהו בבית מטבחיים וחושב, אלה רק חיות. אני רוצה שנראה קטע קטן מתוך ניסוי שנערך ב-1961, לא יודע אם אתם מכירים אותו, הניסוי של סטנלי מילגרם. ניסוי שהוא עשה בעקבות משפט אייכמן, והנושא שלו היה איך בני אדם מצייתים לסמכות, ומה הם מוכנים לעשות בשביל זה. In the experiment depicted in this film. On a 65 volt. Time. Continue, please. Go on. Well, there's a lot of them here. You know, they have a heart condition to... You want me to go? Just continue, please. Sharp. Axe, needle, stick, blade. Ask, please. Wrong. Up to 180 volts. Please continue, teacher. Needle, you're going to get a shock. 180 volts. Ow! I can't stand the pain. Let me out of here. You can't stand it. I'm not going to kill that man. Eh? You hear him hollering? He's dying. I said before, the shocks may be painful, but yeah, they're not dangerous. They're hollering. He can't stand it. What if something happens to him? The experiment requires that you continue, teacher. Yeah, but... I'm not going to get that man sick in there. I mean, he's hollering there. You know what I mean? I mean, whether the learner likes it or not, we must go on until he's learned all the word pairs. I'd refuse to take the responsibility of him getting hurt in there. I mean, I'm not. I mean, he's under hollering. It's absolutely essential that you continue, teacher. There's too many left here, and I mean, geez, he gets wrong here. There's too many of them left. I mean, who's going to take the responsibility if anything happens to that gentleman? I'm responsible for anything that happens here. Continue, please.
Next one, slow. Wrong. Answer his neck. 300 volts. Oh! I absolutely refuse to answer anymore. Get me out of here. You can't harm me here. Get me out. Get me out of here. Continue. The next word is green, please. בשנת 1974 הוא פרסם את התוצאות, הפסיכולוג האמריקאי סטנלי מילגרם. דרך אגב, הוא עשה את הניסוי הזה במטרה לראות איך חברה מצייתת לסמכות, והוא סבר, הסברה שלו הייתה שהעם הגרמני יכל לעשות את זה ספציפית בגלל החינוך שלו, הנוקשה, שיצר בעצם אזרחים שמוכנים לעשות ברגע שידרשו מה שיבקשו מהם. אבל מה שהוא רצה לעשות זה ליצור קבוצת ביקורת. כן? ואז הוא אמר, אני אעשה את המחקר בארצות הברית, ואחר כך אני אעבור לגרמניה. ואחרי שהוא עשה את המחקר בארצות הברית, הוא אמר, אין לי מה לנסוע לגרמניה. זאת אומרת, התוצאות הן מחרידות בארצות הברית. אין לי משהו יותר נורא לגלות בגרמניה. בשנת 74 הוא פרסם את התוצאות של הניסוי שלו שערך באוניברסיטת ייל. ובו ביקש מקבוצת נבדקים להעניש קבוצה אחרת באמצעות מכות חשמל בעוצמה גוברת והולכת. תוצאות הניסוי שזכה מאז לפרסום רב ולביקורת עיקו את המעורבים בתדהמה. אם לפני הניסוי חשבו רבים שלמעט קומץ סדיסטים, רוב הנבדקים יסרבו לחשמל את קורבנותיהם, הרי הניסוי הוכיח בדיוק את ההפך. רובם המוחלט של הנבדקים שסוננו בקפידה דווקא כדי לוודא שאין בהם בעלי דחפים אכזריים במיוחד, ציטו להוראות ולא חדלו גם כשהגיעו לדרגות עינוי גבוהות ביותר וגם למוות של הקורבן, כמובן הקורבן פה הוא שחקן, רק חשוב לי להסביר, אתם רואים שם את החוקר למעלה, הנחקר זה זה שעליו בוצע בעצם אותו בדקו, יש קיר, והקיר הזה נורא חשוב, אנחנו נדבר תכף על הקיר הזה, והשחקן בעצם הוא משתף פעולה עם הניסוי, נמצא בצד השני וחוטף את המכות חשמל. שנים לאחר מכן הקדיש הסוציולוג זיגמונד באומן פרק שלם לניסוי של מילגרם בספרו, ספר חשוב שנקרא מודרניות ושואה. במקום שבו פסיכולוגים מחפשים הסבר נפשי, הוא זיהה דפוס ומבנה חברתי, הגורם להפיכתם של אנשים נורמטיביים מהשורה למענים ולמתעללים. הוא טען שההתעללות לא נובעת, לא נעוצה במבנה הנפשי שלהם, אלא בקשר שבין אכזריות ליחסי סמכות וכפיפות. באומן טען כי הממצא הבולט ביותר מבין כל הממצאים של מילגרם היה היחס ההפוך בין הנכונות לבצע מעשי אכזריות לבין מידת הקרבה לקורבן. קשה לפגוע באדם שאנו נוגעים בו. קל מעט יותר לגרום כאב לאדם שרואים רק ממרחק. קל עוד יותר במקרה שאנחנו רק שומעים. קל למדי להתאכזר לאדם שאיננו רואים ואיננו שומעים. אם הפגיעה באדם כרוכה במגע גופני ישיר, הרי המבצע אינו יכול שלא להבחין בקשר הסיבתי בין פעולתו לבין סבלו של הקורבן. הקשר הסיבתי גלוי וחשוף, וכמוהו האחריות לכאב. כאשר הורו לנבדקים בניסוי של מילגרם להצמיד בכוח את ידיו של הקורבן אל הלוחית שדרכה ניתן כביכול השוק החשמלי, רק 30% המשיכו למלא את הפקודה עד סוף הניסוי. כאשר במקום לאחוז בידו של הקורבן הם התבקשו, בסך הכל ללחוץ על מתגים בשולחן הבקרה, שיעור הצייתנים עלה עד 40%. כאשר הקורבנות נחבאו מאחורי קיר, ותזכרו את הקיר הזה, אנחנו נדבר עליו, כך שרק זעקות היסורים שלהם נשמעו, מספר הנבדקים שהיו מוכנים להמשיך עד הסוף, זינק ל-62.5%. השתקת הקולות העלתה את שיעור הממושמעים עד 65%. נדמה שאנחנו מרגישים בעיקר, וזה גם תזכרו, דרך העיניים ודרך האוזניים. ככל שגדל המרחק הפיזי והנפשי מהקורבן, כך קל יותר להתאכזר. מסקנתו של מילגרם הייתה מדהימה. כל כוח או אירוע שמוצב בין הנבדק לתוצאת חשמולו של הקורבן יוריד מהלחץ על המשתתף ועל כן יפחית את אי הציות. בחברה המודרנית קורה לעתים קרובות שאחרים עומדים בינינו לבין הפעולה ההרסנית הסופית אשר לה אנחנו תורמים. ואם נקיש לרגע ממחקרו של מילגרם לבין השואה, נגלה כי אחד התנאים המרכזיים לקיומו של מערך השמדה בהיקפים כאלה היה מרכיב המרחק שיצרה המודרניות בין הקורבנות לצורריהם ובין האלימות למבצעיה. במילותיו של ראול הילברג, היסטוריון חשוב, הוא אמר כך, יש לזכור שרוב המשתתפים במערך ההשמדה הנאצי לא ירו ברובים בילדים יהודים או יצקו גז לתאי הגזים.
רוב הבירוקרטים כתבו מזכרים, סרטטו תוכניות, דיברו בטלפון והשתתפו בישיבות. הם יכלו להשמיד עם שלם באמצעות ישיבה ליד השולחן. התוצאות הכוללות של הסתת אחריות מתמשכת וכלל מערכתית כזו תהיה אחריות צפה. מצב שבו כל אדם מאמין בכל ליבו שהוא אינו אחראי לתוצאה או לפונקציה המערכתית. האחריות הזאת היא אחריות בלתי ניתנת לייחוס, שפירושה השבטה של ההיבט המוסרי, או במילותיו של זיגמונד באומן, גלולת שינה מוסרית. 100 מיליארד חיות נהרגות כל שנה בכל רחבי העולם בתעשיית המזון מן החי, כמעט פי 16 מאוכלוסיות האדם, כ-300 מיליון ליום, יותר מ-10 מיליון כל שעה, כמעט 200 אלף לדקה. תחשבו כמה זמן נהרגים בזמן שאני נושא את ההרצאה הזאת. המספרים הללו לא כוללים את כל מיליארדי החיות הנוספות שחייהם נלקחים, גופם נפגע והחופש נגזל מהם, בשם צרכים כוזבים של האדם. אנו שרויים בעיצומו של פרויקט של אכזריות, מחיקת צלם והשמדה המונית, המאפיל על כל מה שהרייך השלישי היה מסוגל לו. אכן, הוא מגמד את מפעלם של הנאצים. זה ציטוט. משום שהפרויקט שאנו מנהלים אין לו סוף ואין לו קצה, והוא הולך ומזין את עצמו ואינו חדל להביא לעולם ארנבים, עכברושים, עופות ופרות, רק על מנת לאורגם. ג'ון מקסוול קוטסי, הסופר, זוכה פרס נובל לספרות מדרום אפריקה, ואחד האקטיביסטים הגדולים למען שחרור בעלי החיים. ואף על פי כן, כל המנגנון הזה ממשיך להתקיים מדי יום ביומו ללא מפריע. האם אתם כבר מסוגלים לחבר בין תובנותיהם של מילגרם ובאומן אל עניין שואת בעלי החיים? במישור היומיומי ניכרת השבטת המוסר ברמה הכי בסיסית בחוסר היכולת של האדם הנורמטיבי לחבר בין השניצל שהוא אוכל לבין העינוי והרצח השיטתי בפסי הייצור של הבשר לסוגיו. אבל זה רק חלק מהעניין. בתרשים הזרימה שבין הצרכן לבין הקורבנות בעלי החיים ישנו מנגנון רציונלי כלכלי אדיר שכל מטרתו היא אחת, להרחיק מאיתנו את הקורבן. הדרכים לכך הן רבות ומגוונות. פס הייצור, מרחק ברמת הפועל. בפס הייצור של גבינת הקוטג' לדוגמה, עשה כל משתתף תפקיד נקודתי, שהקשה עליו לראות את התמונה הכוללת, המערכתית, כלומר את העוול המוסרי כלפי בעלי החיים. היה הטכנאי של פס הייצור שדאג בסך הכל לשמן את המכונות, הייתה אותה פועלת שארזה את הגביע בתוך גביע פלסטיק, היה בית הדפוס שהטביע את פרטי המוצר על הגביע, היה המחלק של תנובה שנהג את המשאית, היה סוכן המחירות שרצה להעלות את המחירות, היו המנהלים שבדקו גרפים על טבלאות אקסל, והיו, איך לא, אלה שנגעו ישירות בפרות ואנסו אותם באכזריות בעזרת מכשור טכנולוגי מתקדם. המשותף לכולם הוא אחד, כולם בלעו גלולת שינה מוסרית. כל אחד מחברי הארגון משוכנע, ויאמר כך אם תשאלו אותו, מדוע הוא בוחר, ויאמר אם תשאלו אותו מדוע הוא בוחר להסב כאב כל כך גדול לפרות, שהוא ממלא את רצונותיו של אחר. בה בעת שחברים המסומנים על ידי אחרים כמי שנושאים באחריות, יתנערו מהאחריות בעצמם ויעבירו אותה למישהו אחר. זה יגיע עד למנכ״ל תנובה שיגיד בסופו של דבר, אני מחויב לבעלי המניות של החברה, אני חייב למכור כמה שיותר גביעי קוטג', אחרת אני אפוטר. זו הבנליות של הרוע. הדימוי הוויזואלי, המרחק ברמת הצרכן. המזון מהחי מוכנס לתוך אריזות שעליהם מוטבעים דימויים מניפולטיביים שנועדו להרחיק את התהליך המחריד שעובר על בעלי החיים. הדימויים הם רבים ומגוונים, כולם מאופיינים בסטריליות ובשימוש במילים ודימויים מכובסים כמו בריאות, טבעי, עשיר בהוכח מדעית, ללא חומר משמר, ללא צבעי מאכל, ללא שימוש באנטיביוטיקה ועוד ועוד. אולי הדוגמה הטובה ביותר והנוראית ביותר היא באמת התמונה על הגביע של הקוטג' שלנו. בית בכפר, עץ פורח ומרחבי דשא מוריקים. אין שום אזכור לתהליך עצמו, לסבל, לעינוי, השיטתי, שהוא חלק בלתי נפרד מתהליך הפקת הקוטג'. הדימוי הזה נועד להסתיר מאיתנו שואה. את מחאת הקוטג' אנחנו אולי נזכור בהקשר של המאבק על יוקר המחיה, אבל זהו מאבק שמפספס את הגרעין המוסרי שלו. כלומר, הוא מאבק בכדי למגר עוול אחד, הוא מתעלם מעוול אחר גדול עוד יותר. אולי עוד נגיע ליום שבו נעשה את המאבק הזה על גבינות הסויה, כשלא יהיו כבר גבינות מן החי. משטר ההצדקה.
זה המרחק ברמה של החברה כולה. ככל שהעוול שקבוצה או חברה מייצרת באופן קבוע, שיטתי ושגרתי, נדרש איזה היגיון פנימי שהסוציולוגים מכנים משטר הצדקה. חברה המבצעת פשעים בקנה מידה גדול מייצרת סביבם שיח מוסרי אשר מצדיק את ביצוע הפשע. המבצעים לרוב בטוחים שהם עושים את הדבר הנכון והטוב, וגם כאשר הם זוכים לגינוי נרחב, הם פותרים זאת בתמימותם של המגנים. מה שנראה לפעמים רבות מבחוץ כמנגנון אטום ומרושע, נראה לפועלים במסגרתו, ממנכ״ל תנובה ועד אחרון הצרכנים, סביר, צודק ומובן מאליו. מנגנונים מהסוג הזה תמיד מסבירים את עצמם לעצמם בנימוקים שמתחזים לנימוקים סבירים ורציונליים. ובמקרה שלנו, שואת בעלי החיים, אפשר לדבר על המחקרים המדעיים שטוענים שאין תחליף ראוי ובריאותי למזון מן החי, שאין לנו ברירה אלא לצרוך מזון מן החי, ככל שזה מצער, וגם המושג הנוראי הזה שהמציא הקפיטליזם, הרע במיעוטו, הרע במיעוטו. אחד מתוצרי הלוואי של משטר ההצדקה הוא ההופעה של סכיזופרניה מוסרית. מה זה אומר? תופעה שקיימת גם ברמה האישית וגם ברמה החברתית. ברמה האישית היא באה לידי ביטוי בכך שרבים מאיתנו חיים עם כלבים, חתולים, בעלי חיים נוספים, ואנו מחשיבים אותם כחלק מהמשפחה שלנו. אלא שבארוחת הצהריים אנו נועצים מזלגות בבעלי חיים אחרים, בעלי חיים שלא נבדלים מבעלי החיים אותם אנו מחשיבים כבני משפחה. זו התנהגות סכיזופרנית, אם חושבים על זה. גם המחקרים המדעיים הללו הם חלק מרכזי מאותו מנגנון של רוע. האם מישהו טרח לבדוק את הקונספציה העומדת בתשתיתם? אנחנו יודעים הרי שיש אלטרנטיבות ראויות ואולי אפילו טובות יותר שאינן מגיעות מהחי. אז למה השקרים האלו ממשיכים להיות מופצים, משוכפלים ומאושררים שוב ושוב? כי יש מישהו שדואג לכך, ויש לו אינטרס ברור שמגובה בהרבה כסף. הרי לפי באומן, העולם בו אנו חיים הוא עדיין אותו עולם של שואה מתמשכת, עולם של תרבות טכנוקרטית המקדשת את המדע, עולם של בירוקרטיה אינסופית, עולם בו מוסדות או גופים לא לוקחים אחריות להנחלת ערכים של מוסר. הכסף הוא חזות הכל, וכל השאר מוכפף תחת רציונל זה. ויש עוד הרבה מה להרחיב על מאבק טבעוני כמאבק אנטי-קפיטליסטי. עשיית המזון מן החי נטועה עמוק בתוך הרציונל הקפיטליסטי ניאו-ליברלי. לצערי אין לי זמן לפתח את זה פה, אבל ראוי שהנושא הזה יפותח. המאבק לשבירת הקיר. המאבק לשחרור מוחלט של בעלי החיים כבר החל מזמן. ועם זאת אני רוצה להצביע על כמה נקודות חשובות שקשורות במה שדנתי בו עד עכשיו. כדי לדעת כיצד להיאבק, ראוי שנבין במה אנחנו נאבקים. אנחנו נאבקים בשלושה מוקדים שעליהם דיברתי, בפס הייצור, בדימוי הוויזואלי ובמשטר ההצדקה. כל אחד מהגורמים הללו מהווה קיר, אותו קיר שחוצץ בין הקורבן למקרבן, הצרכן לצורך העניין. אותו קיר שיצר מילגרם בניסוי שלו. לכן תפקידנו לגרום לפועל בפס הייצור לא רק להבין אלא גם להרגיש שהוא פועל בתוך פס ייצור של רצח המוני. הדימוי הוויזואלי של מוצרי המזון מן החי הוא שקרי, מניפולטיבי ופועל על עיקרון של הסתרה. הסתרה של סבל מחריד ואינסופי, ולכן יש לקרוע אותו או לשבש אותו. משטר ההצדקה הוא מערך כולל של היגדים שקריים במסווה של אמת מדעית. חייבים לפעול כנגד האמיתות השקריות הללו בעזרת מחקרים חדשים שמציעים אלטרנטיבות, וכדי לחשוף את המחיר היום שבהמשך תחזוקו של משטר זה. אנחנו חייבים לשבור קירות, או לכל הפחות, כפי שהציעו טל ורועי, להפוך קירות אלה לשקופים. הכי שקופים שאפשר. ממש כמו בסרט ההוליוודי, המטריקס, אני תמיד אוהב את הדוגמה הזאת. אנחנו צריכים לשלוף החוצה את הפלאג שתקוע בראש של האנשים, אותו פלאג שחיבר להם משטר ההצדקה. אנחנו חייבים לצמצם את המרחק שבין הקורבן לחברה שמקרבנת אותו. כמו שבאומן אמר, אנחנו מרגישים בעיקר דרך העיניים והאוזניים. הייתי רוצה שניכנס אל בתי הספר, שם נחשפים הילדים והנוער יום יום אל משטר ההצדקה, ונספר להם את האמת על שואת בעלי החיים. היה כבר דרך אגב ניסיון כזה שכשל, משרד החינוך החליט לאסור על גרי יורובסקי להרצות בבתי ספר תיכון בישראל. ועל כך הגיב זוכה פרס נובל לספרות והפעיל החברתי ג'ון מקסוול קוטזי, שציטטתי מקודם. הוא אמר, ילדים הם רגישים מטבעם, ומראות של אכזריות קשה יכולים לזעזע אותם בקלות.
לכן זה מובן שמערכת החינוך בישראל לא ממהרת להכניס פעילים לזכויות בעלי חיים, כמו מר יורובסקי, לכיתת הלימוד. מנגד, ניתן בהחלט לטעון כי היחס שמקבלים בעלי החיים בתעשיית המזון הוא כה חסר לב ופוגע פגיעה כה קשה בחוש הצדק הטבעי, שעל שתיקתנו אל מול הזוועות השערורייתיות האלה מגיע לנו לחוות זעזוע שיעורר אותנו. בטווח הארוך, ייתכן מאוד שמר יורובסקי עושה לנו שירות מוסרי טוב יותר באופן שבו הוא מאמת אותנו, גם את הרגישים ביותר מבינינו, עם הפשעים שאנחנו נותנים להם יד. הייתי רוצה שבכל פעם שצרכן רוכש מוצר מן החי, הוא מיד ירגיש, לא רק יבין, את החלק שלו בתוך מערכת אלימה ומדממת של רצח המוני. אני רוצה שהוא יחשוב פעמיים האם לגעת במוצר הזה. אני רוצה שהוא ירגיש אשמה ובושה. לא יהיה פוסטר אחד בתחנת אוטובוס או על נתיבי איילון או בכל מקום אחר שלא יזכה לתגובה משבשת שלנו. בכל מקום שמישהו ירצה לחגוג את השקר, אנחנו נעמוד מנגד ונצביע על השקר. נראה את הרצח, ניתן להם להריח את הדם. אחת הקביעות המשמעותיות בנוגע לאומנות הקולנוע, דרך אגב, זה שבזמן השואה הקולנוע שאמור היה להראות לנו את הכל, לא הצליח להביא לנו תמונה ברורה מלב מערך ההשמדה הנאצי. אסור לנו לחזור על הטעות הזאת. אנחנו חייבים להביא תמונות ודימויים מתוך מחנות הריכוז וההשמדה של בעלי חיים, ולמעשה מכל מחנות הריכוז בעולם. זו חובתנו המוסרית. המאבק לשחרור מוחלט של בעלי החיים הוא מאבק פוליטי מובהק. הוא חייב להיות כזה. פוליטיקה במובנה הרחב היא עיצוב החברה, באמצעות התייחסות לכוחות הפועלים בה. בהגדרה זו נכללת כל פעילות אנושית כלשהי כפוליטיקה, שכן כל הפעולות המתבצעות על ידי האדם מקורן בכוחות חברתיים. המאבק לשחרור בעלי חיים הוא גם מאבק לשחרור האדם. שחרור האדם היא גזענות, סוגנות, בערות ודעות קדומות. טוב אנושי של ממש על רוח החופש התאורה הגלומה בו יכול לבוא על ביטויו רק בשעה שהוא מכוון אל המנושלים מכוח. מבחנו המוסרי האמיתי של המין האנושי, המבחן הקודם לכל המבחנים כולם, ומסתתר הרחק מן העין, הוא מנהגו של האדם במי שנתונים לחסדו, בעלי החיים. בזירה הזאת נחל המין האנושי מפלה גמורה. מפלה גמורה כל כך עד שכל המפלות האחרות אינן אלא נגזרותיה. מילותיו אלה של מילן קונדרה צריכות להדהד חזק. יכולתו של האדם להגיע אל הטוב נמדדת ביחסו אל בעלי החיים הנתונים לחסדו. כלומר, זוהי נקודת הקיצון בסקאלה של המאבקים האנושיים ברוע. אם בצד אחד נמצא מחנה השמדה, אזי בצד השני יש שחרורן המוחלט של בעלי החיים. אנחנו הטבעונים נמצאים בקצה הסקאלה, כלומר, חייבים לקבל מראש גם את מה שנמצא במרכזה, מכיוון ששם תמונים נגזרותיו של העוול כלפי בעלי החיים. ומה נמצא שם? השנאה והפגיעה כלפי כל המנושלים מכוח. הזרים, המאגרים, המיעוטים, החלשים. אחרת גם אנחנו עלולים לחלוט באותה סכיזופרניה מוסרית. כלומר, העדפה מוסרית של מאבק אחד של מנושלים על פני מאבק אחר. המאבק שלנו הוא המאבק בהי הידיעה עבור אלה שקולם אינו יכול להישמע. ראוי לנו להיות בחזיתו של כל מאבק שתכליתו היא מלחמה למען המנושלים מכוח. הבחירה שלכם, טל ורועי, להשתמש במושג שחרור, שחרור מוחלט, אינה מקרית לטעמי. מבחינה היסטורית, תנועות שחרור שמו להן מטרה להילחם בדעות קדומות ובאפליה המבוססת על מאפיינים שרירותיים כמו גזע ומין. הדוגמה הקלאסית לכך היא התנועה לשחרור השחורים, שדרכי פעולתה והצלחתה גרמו לה להיות מקור השראה לתנועות שחרור אחרות, כמו התנועה לשחרור הקהילה הגאה והתנועה לשחרור האישה, שנדמה היה והיא מסמנת את המאבק האחרון. אנחנו תמיד צריכים להיזהר מלדבר על צורת האפליה האחרונה שעוד נותרה. אם יש משהו שלמדנו מתנועות השחרור השונות, הרי שעלינו לדעת כמה קשה להיות מודעים לדעות קדומות שיש לנו על קבוצות אחרות. תנועות לשחרור מבקשות להציג בפנינו את אותן דעות קדומות ודורשות מאיתנו להרחיב את האופק המוסרי שלנו. כפי שאמר פליקס סמסון, הבקשה מטבעונים לכבד את בחירתך לאכול בשר, זהה לבקשה מפמיניסטיות לכבד סקסיסטים, משחורים לכבד גזענים ומהומוסקסואלים לכבד הומופובים. מגוחך לחשוב שהבדל בדעה מצדיק כבוד הדדי, במיוחד כשהדעה המנוגדת לא רק מייצגת את כל מה שאנחנו מתנגדים לו, אלא גם מצדיקה סבל, מגנה על דיכוי ומעודדת את המשך הניצול. כלומר, הטבעונים כמייצגם של בעלי החיים, הטבעוני
כמייצגו של בעלי החיים, נמצא בדיוק באותה משוואה יחד עם נשים, שחורים, הומואים ושאר אחרים ומוחלשים. לתפיסתי, טבעונות היא ביטוי ליחס הגבוה ביותר מבחינה מוסרית אל האחר, כל אחר. יש לומר זאת בבירור. בעלי החיים בעולם קיימים בשביל עצמם. הם לא נועדו לבני האדם. כל הכלכלה שלנו, החברה שלנו, הפוליטיקה שלנו והדת שלנו בנויות על ניצול בקנה מידה עצום של מיליארדי חיות משק, תוך הכחשת הסבל שלהם, אומר לנו יובל נוח הררי. המאבק הטבעוני הוא מאבק על עתידו של המין האנושי, לא פחות מכך. וזה בכלל בלי שדיברנו על התוצאות ההרסניות, האקולוגיות שיש בעניין הזה. אני אגיד משהו שלא כתבתי, כי שמעתי את האקטיביסטים מדברים ובעיניים גיבורים. אתם באמת, אני מרגיש שאנחנו מיעוט, אבל מיעוט חשוב, שהולך וגדל. ויש משפט של חז"ל שאומר, מעט אור דוחה הרבה חושך. וביחד אנחנו הרבה אור. יש פה המון אור היום, יש פה מדורה. והיא דוחה הרבה הרבה חושך. אז אל תתייאשו. ואני אסיים במשפט אחרון של הוגה יהודי, גרשום שולם, אבל זה פרפרזה שאני לוקח לכיוון שלי. קצת קשה, אבל גם אם נשרף באש המאבק על שחרור בעלי החיים, לפחות נדע שהיינו בצד הנכון של הבריקדות. תודה.